שלום, אני בסרטון חדש. אני משחקת בבית יתומים. טוב, כולם, היום זה היום הראשון שלכם שאתם יודעים בבית יתומים. טוב, קודם כל אנחנו לומדים חשבון. טוב, תוציאו את מחברות החשבון שלכם. היא צריכה לחפש את זה המורה. לי יש בצבע שונה. המורה לי יש בצבע שונה. טוב חמודה, זה לא משנה כל כך, כי בכל מקרה את המלכה של המקום הזה. טוב, אז בוא נתחיל. כל יום נעשה רק שיעור אחד. טוב, תעשו את עמוד 54. כעבור שהם עשו את עמוד 54. יופי כולם, היום נגמר היום. היום נגמר היום, וכבר לילה, אוי, תלכו לישון כולם. גם אני אלך לישון. טוב, תלכו לישון, גם אני הולכת לישון. טוב, כולם תלכו לישון. אני אשים את הפיג'מה. טוב, אני הורדתי את זה. טוב,